זה וידאו. אתה מבין שזה וידאו. כן? בטח. כן, בואי. יש לי הרבה, בקסק. ככה אמרתי למה. אני לא שומעת, אני מצטער. גם בסבילה. אתה יודע, בבולגרית אומרים יש לה בית. מתנה ממני בשבילה. טוב? זוג מובות. פרול. זה מצחיק אילה? מה? מצחיק? תראי משהו. זה רק תמונות. לא, זה וידאו. וידאו. תראי את הארנק. שהתפוצצו מכמעט. את חמוד עליהם. ואם מישהו מדבר תוך כדי, אני באה בבוקר רבקה, כולם סביב השולחן בתעסוקה, יושבות בשקט עובדות. אם מישהי מעיזה לציית, מחזיקה אותם קצר, סליחה, יש לנו תערוכה, יש לנו... אני ואת לעשות. אז אוקיי, אנחנו כבר עושים. רגע, אני מצאת לתמונה, איפה יעני? This way. אז הוא תצלם אותנו, אני ואת לאמא. והנה, קום את הגומלים. בוא תצלם. בוא תצלם. עכשיו אני רואה. המשקפיים שלי היו מלוכלכות. חשבתי שאימא שלי לקחה הרבה זמן שלא היו מספר שלה כי התנגדה למשקפיים איך זה העוגה? תמיד בכל אחלה. אני רוצה לחזור למשקפיים. סליחה? אתה בא לצלם? תודה רבה, מתוקה. קיבלת ציון אחלה. לא וידאו. מה, עוד לא הצטלמת? לא, תיקח ממנה, תיקח ממנה. פרול. שנייה. מה את עושה עם הסרט? אני אשלח לה את זה במייל. את הוידאו.